שלום חברים, קוראים לי רז. מה שאני רוצה להראות לכם היום זה סיקור ראשון שאני עושה למולטי-טול שקניתי ממש היום. הוא לא עלה לי הרבה, וקניתי אותו כי הוא היה ממש זול במחיר מגוחך של 40 שקלים. אני לא יודע אם הוא באמת שווה את זה או לא, אבל אני יודע שאם אני אשמור עליו טוב הוא יכול להחזיק לי להרבה זמן. בעיקרון קניתי אותו כי אין לי מולטי-טול גדול ולא רציתי לקנות לדרמן של 300 שקל במינימום אחרי מבצע, אז לקחתי משהו פושטי ואני אדאג פשוט אני אדע מה הגבולות שלי לגביו. מה הוא מכיל? הוא מכיל יש לנו פותחן פחיות ובקבוקים פה בעומק, שטוח גדול, להב משני, להב ראשי, צירה עם סרגל אינצ'ים מאחורה, מבריג שטוח קטן, מבריג פיליפס בינוני ומסור. זה הצד הזה. דבר ראשון שעשיתי היה לשמן את הצירים שלו, כי הם היו די נוקשים. גם הכלי עצמו, הזרועות שלו די גדולות בשביל לבצע נעילה מלאה. יש לו קאטר, את כל הדברים הרגילים, והנרתיק שהוא בא איתו היה זה. לא זוכר איך קוראים לזה, עם אחיזה כזאתי לחגורה ואחיזה כזאת אם נוח לכם יותר. וזהו, זה הפריט, אני מקווה שאני אהנה ממנו. לא חברה מוכרת, ונראה מה נעשה איתו. להתראות.